איך האמונה שינתה את הדרך שלך? הצילה אותי, אחי. הצילה אותך. חד משמעית הצילה אותי. וואו. כי בגלל שאני פרקטיבי וזה, אם לא היה לי את האמונה, תן לי לנסות הכל, תן לי לטוס לחול, תן לי... זה מגביל אותך. כן, זה לא... לטובה. זה לא מגביל בלשון הגבלה, אלא פשוט התורה והאמונה והיהדות נותן לך דרך להתמודד עם כל דבר בחיים, ואני חוסך לך כאב ראש. יש תורה, יש חוקים, זה שאני לא הולך לפי החוקים עד הסוף, אני יודע, אבל אני יודע מה הדרך, אני יודע שהתורה קיימת, לא יודע, אני לא בקיא בכמה שנים וזה, וכמה זמן העולם קיים, ומיליארד ולא מיליארד, ותש"פ, אני פשוט יודע שאבות אבותינו הלכו בתורה, והם חיו באושר, אז למה לי לחפש איזושהי דרך עקיפה לחיות באושר? כי התורה היא שמה חיים. מסכים. שמה חיים, תורת השם תמימה משיבת נפש. כשאתה חי את התורה, הנפש שלך במקום אחר.